שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-22 במאי. אנחנו מתחילים כמה ימים מאוד חשובים מבחינה אנרגטית. החל ממחר אנחנו צועדים אל עבר הדיוק של המרובע המשתנה הגדול בשמיים. אלה ימים שהם מאוד חשובים לקביעת התוצאות בהמשך הדרך. אלו ימים שבהם אסור לנו לוותר לעצמנו ולסטות מהמסלול שאנחנו הקצבנו או הקצנו לעצמנו, יותר נכון. לא לתת ללאות, לא לתת לחוסר הביטחון, לא לתת לרגשנות, לא לתת לדכדוך, לעצור אותנו על הפסים שלנו. אנחנו צריכים להמשיך ולהיות ממוקדים ולעשות את כל מה שאנחנו הבטחנו לעצמנו שאנחנו עושים, כי יהיה לזה תוצאות שישפיעו לחודשים קדימה. אנחנו מתחילים את הבוקר עם ירח בקשת, שני הטרנזיטים הירחיים של היום, זה מרובע לנפטון בשש בערב, ו... צמידות לשבתאי במרובע ליופיטר בשעה 21:00. זה יום חשוב במיוחד לעבודה ולהתמקדות בנושאים של עבודה, לאחריות אישית, ליציבות, ואסור לנו להתקע היום ברגשנות של עצמנו, ברגשות של חוסר כבוד עצמי מצד אחד, חוסר ביטחון מצד שני. לא לתת לרגש לשחק תפקיד מרכזי ביום שלנו היום, ופשוט להיות ממוקדים ולהמשיך קדימה. ויש הרבה דברים בשמיים שעוזרים לנו לעשות את זה. השמש בתאומים צמודה לווסטה, ונותנת לנו המון מיקוד לעשות את מה שצריך לעשות. היא גם נמצאת במולות עם מרס, זמן עם המון אנרגיה באוויר, וחשוב עוד פעם שניקח ונתעל את האנרגיה הזאת לא למאבקים, לא לחיכוכים, אלא לעשייה, עשייה, עשייה. מרקורי גם הוא עוזר לנו לאחר הרטרו של שלושת השבועות האחרונים, וסוף כל סוף מתחיל לנו הקדימה, ואנחנו נראה ביומיים הקרובים איך כל המכשירים האלקטרונים שלנו חוזרים לפעולה תקינה, בלי נפילות בפייסבוק, בלי נפילות בוואטסאפ, בלי נפילות אינטרנט, ובכלל התקשורת שלנו זורמת הרבה יותר בקלות, ואנחנו מסוגלים לשוב ולנווט את חיינו בצורה קלה וטובה יותר. אז זהו פחות או יותר להיום, שיהיה לנו שבוע חיובי ויום חיובי. תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.